לכן אדם צריך להתחזק ולדעת שגם אם נפלתי, אני צריך לקום. הגמרא אומרת, על מה שכתוב, כי נפלתי קמתי, מה הכוונה כי נפלתי קמתי? לא הפירוש שאם אני נופל אז אני אקום, זה כל אחד שהוא נופל הוא קם, גם תינוק נופל קם, אלא הגמרא אומרת, כי נפלתי קמתי, אתה יודע למה קמתי? כי נפלתי, בגלל שנפלתי קמתי, הקימה שלי זה בגלל שנפלתי, תפסתי את הנפילה, לקרש קפיצה לעבוד את השם יתברך, כי אני לא נופל בדעתי, כי עיקר הנפילה היא נפילה בדעת, וזה לא היה לצדיקים נפילה בדעת. וזה מה שרבנו זל מלמד אותנו, שזהו כלל גדול מאוד בעבודת השם לבעל יניח עצמו, ליפול חס ושלום. ליפול חס ושלום, הכוונה זה לא ליפול לעבירות, התורה כבר אומרת לי לא ליפול לעבירות, אלא הכוונה לא ליפול בדעתך שנפלת לעבירה, אלא תחזק את עצמך ותעלה מעלה. ותמשיך לעבוד את השם יתברך. כל עוד אני חזק בתפילה, אומר רב נתן, לעולם אני לא אשבר. כי אין הונאה בקרקעות. ככה כתוב בהלכה, מה זה אין הונאה בקרקעות? מסביר רבי נתן, הונאה זה היצר הרע עושה לנו הונאה. מה הונאה שעושה לנו היצר הרע? מחליף לנו עולם עומד בעולם חולף, העולם הזה הוא עולם חולף, אלמא דשיקרא זה עולם חולף, אבל העולם הבא זה עולם עומד. אז הוא מחליף לנו עולם עומד בעולם חולף. איך הוא מחליף לנו? שנותן לנו כל מיני דמיונות ופיתויים איך לחתוך. אז זה הוא עושה לנו הונאה. שמחליף לנו עולם עומד בעולם חולף.